היום יום חמישי, ט"ו באייר, 23 לחמישי, 24 למניינם, כותרות החדשות. לאחר פרסום סרטון התצפיתניות, קבינט המלחמה הורה להמשיך את המסע ומתן להשבת החטופים. לאחר ההכרה במדינה פלסטינית, סמוטריץ' דורש מנתניהו לנקוט בצעדים נגד הרשות הפלסטינית. פרויקטור מירון, מי שינסה לעלות להר מסכן את חייו, אלו דרכים שנפלו בהם טילים. הרב מלונדון שהדליק משואה, מסוכן ללכת כאן עם כיפה או עם מגן דוד. שוב שלום לכם, קבינט המלחמה התכנס אתמול בערב לדיון בעסקה לשחרור חטופים. הישיבה עצמה נמשכה כארבע שעות, כאשר בסיומה לשכת ראש הממשלה הודיע כי קבינט המלחמה הנחה את צוות המסע ומתן להמשיך את המסע ומתן להשבת החטופים. ההחלטה להמשיך במסע ומתן מול המתווכות התקבלה בקבינט פה אחד, וכל השרים תמכו בהצעה. האלוף במילואים ניצן אלון, האחראי על סוגיית החטופים מטעם צה"ל, גיבש מסמך עם תיקונים לתשובה הישראלית להצעה, במטרה לראות איך אפשר לדחות את סוגיית הפסקת הלחימה במסע ומתן. ברקע שחרור סרטון התצפיתניות, דרשו משפחות החטופים המיוצגות על ידי מטה משפחות החטופים להיפגש עם חברי קבינט המלחמה על מנת להבין את תמונת המצב. רוב שרי הקבינט נענו לבקשה ונפגשו עם המשפחות לפני כינוס הקבינט. בעקבות הודעתן של נורווגיה, ספרד ואירלנד על ההכרה חד צדדית במדינה פלסטינית, פנה אתמול שר האוצר בצלאל סמוטריץ' לראש הממשלה בנימין נתניהו בדרישה למספר צעדים מיידיים שיש לנקוט כנגד הרשות הפלסטינית, בשל פעילותה כמובן כנגד ישראל. בפנייתו דרש סמוטריץ' כינוס מיידי של מועצת התכנון ביהודה ושומרון לאישור של עשרות אלפי יחידות דיור בהתיישבות, כולל בשטח A1. קידום ההצעה לחיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון, ביטול כללי של היתרי ה-VIP של בחירי הרשות לצמיתות בכלל המעברים, והשתת סנקציות כלכליות נוספות על בחירי הרשות ובני משפחותיהן. כמו כן הודיע סמוטריץ' לנתניהו כי איננו מתכוון להעביר עוד את כספי הסילוקין לרשות מכאן ועד להודעה חדשה. כמו כן, לאור הודעת נורווגיה על הכרה במדינה פלסטינית, דורש שר האוצר לבטל את ההסכם שנחתם לפני מספר חודשים, לפיו הכספים שישראל מעבירה לרשות ונמצאים בסוג של נאמנות אצל הנורווגים, יוחזרו מיידית לישראל. לדברי סמוטריץ', יש להביא מחר לקבינט הצעת החלטה על ביטול המתווה הנורווגי שאושר בקבינט לפני מספר חודשים. נורווגיה הייתה הראשונה להכיר חד צדדית במדינה פלסטינית, והיא איננה יכולה להיות פרטנר לשום דבר שקשור ליהודה ושומרון. בכוונתי לחדול מהעברת הכספים אליה ולדרוש את השבת כלל הכספים שהועברו. בשנה שעברה רשם פרויקטור מירון יוסי דייץ' הצלחה גדולה בניהול ההילולה בלג בעומר בהר מירון. הופקו לקחים כדי לשפר את ההילולה בשנת תשפ"ד שתחול במוצאי שבת הקרובה, אך ברגע אחד כל התוכניות השתנו. מתקפת פתע אכזרית של ארגון חמאס בשמחת תורה הובילו לחימה גם בגבול הצפון, וארגוני הטרור של חיזבאללה החלו לשגר טילים וכטב"מים לעבר יישובי הצפון, בדגש להר מירון, שם ממוקם גם בסיס הבקרה של חיל האוויר. לדברי דייץ', בכל המועד פסח הייתה לי עם השר פרוש ישיבה עם מפקד מחוז וראש אגף המבצעים במשטרה. בישיבה נאמר לנו שצריך להבין שעל סמך מידע שיש, כולל הנפילות שהיו בדרך ובנפילות בצד המושב והכתב"מים בצומת גולני, שלא תהיה שום הדלקה והר הולך להיסגר. דייץ' מדגיש שההנחיות של פיקוד העורף, הצבא, המשטרה, ההנחיות לא הגיעו מבית המדרש שלי. אני עובד לפי התדרוכים שמקבל מכוחות הביטחון. דייץ' אף מזהיר את אלו שינסו בכל זאת להיכנס למירון, מדובר בסיכון חיי אדם. אם אנשים אומרים שכמו בקורונה הם ילכו מהערים ויכנסו להר, הם צריכים לדעת שהם מסכנים את עצמם. כל הנפילות היו בשטחים הפתוחים האלו, איפה שנכנסו אנשים בשנת הקורונה, שוב, אלו סיכון חיי בני אדם. הרב דיוויד מאייר, שהדליק את משואת התפוצות על פועלו החינוכי בבית הספר היהודים באנגליה, חש היטב את האנטישמיות במרכז לונדון, מספר הוא על אנטישמיות שגם הוא חווה. אני חושב שאין יהודי אחד פה שלא טעה אם אנחנו מגיעים לסוף ימיה של קהילה יהודית, כך הוא מספר. כשנסעתי ברכבת כמה ימים אחרי הטבח, אנשים ניגשו אליי ואמרו שזה לא בסדר מה שקרה, והם עומדים איתנו עכשיו במרכז העיר, כמעט אי אפשר ללכת ככה כשרואים שאני יהודי. בלי שמישהו יצעק עליי, זה קרה כבר כמה וכמה פעמים. צעקו לי יהודי,
וכל מיני דברים אחרים. אני לא מקשיב, לא אכפת לי, אבל ברור שזה קורה. הגענו למצב שיש מקומות שאני חושב שמסוכן ללכת בהם כיפה או עם מגן דוד. לדברי הרב מאייר, ברור שבאזור היהודי בלונדון שבו אני גר אין בעיות בהליכה עם כיפה ברחוב, אבל כשנסעתי למנצ'סטר הייתי עם כובע שכיסה את הכיפה. במרכז לונדון אני דווקא חובש כיפה, אבל ההרגשה היא שזה לא נוח. אני לא חושב שיש יהודי אחד פה שלא טעה אם אנחנו מגיעים לסוף ימיה של הקהילה היהודית באנגליה. השבוע פרשת בהר, ואלו הן זמני כניסה ביציאת השבת. ירושלים, כניסת השבת ב-7:00, יציאת השבת ב-8:17. אשדוד, כניסת השבת ב-7:15, יציאת השבת ב-8:20. טבריה, כניסת שבת ב-7:06, יציאת השבת ב-8:19. תל אביב, כניסת השבת ב-7:15, יציאת השבת ב-8:20 בדיוק. ועד כאן מהדורת החדשות של סופיאן, אשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נתראה אם ירצה השם ביום ראשון, באותו מקום ובאותה השעה, ועד אז שבת שלום מכל צוות המערכת.